שלום, כאן בני פופקו. אני רוצה לפתור את שאלה 8 מבגרות קיץ, תשע"ג, שאלון 804. והנושא הפעם הוא חשבון אינטגרלי. בציור שלפניך מוצגים הגרפים של הפונקציות, בואו נראים את זה קצת. בציור שלפניך, או לפנייך, מוצגים הגרפים של הפונקציות f של x שווה x מינוס a בריבוע, זה בעצם פרבולה סביב x שווה a, וזה הגרף f של x, שזה הפרבולה סביב הנקודה כאן, x שווה ל-a. והפונקציה השנייה, g של x, שווה 16 חלקי x מינוס a בריבוע. זאת למעשה סוג של היפרבולה, או 1 חלקי, כלומר, והפונקציה g של x מורכבת משני הגרפים האלו, אחד כאן ואחד כאן. a הוא פרמטר גדול מ-0. א', מצא את האסימפטוטות המקבילות לצירים של הפונקציה g של x, הבא באמצעות a במידת הצורך. אז מה זה אסימפטוטה? בואו נסתכל מה זו אסימפטוטה אופקית. אופקית, כש-x שואף לאינסוף, או כש-x שואף למינוס אינסוף, לאיזה ערך שואף את הפונקציה? אז בואו ניקח את הפונקציה g של x, נראה מה קורה כשיש כאן x מאוד מאוד גדול. המכנה בעצם נעשה מאוד מאוד גדול, ואז יש לנו בעצם 16 חלקי מספר מאוד מאוד גדול, כלומר g של x שואף ל-0. כלומר, כש-x גדל, g של x שואף ל-0, כאשר x שואף או לפלוס אינסוף או למינוס אינסוף. אוקיי? g של x שואף ל-0, כאשר x שואף... כלומר, אסימפטוטה אופקית, 0. אסימפטוטה אופקית, כשאני אומר 0, הכוונה y שווה ל-0. זה הסימפטוטה אחת, אופקית. זה בעצם אותו ציר x, ציר x זה הקו שנמצא ב-y שווה 0, זה למעשה הסימפטוטה האופקית. מה לגבי הסימפטוטה האנכית? כאשר הפונקציה עצמה, ה-y, ה-g של x שואף או לפלוס או למינוס אינסוף, במקרה שלנו שואף לפלוס אינסוף. זה קורה כשבעצם בפונקציה הזאת שאנחנו מסתכלים עליה, זה קורה כשהמכנה נעשה מאוד מאוד קטן. כלומר, כש-x מתקרב ל-a, המכנה נעשה מאוד קטן. למעשה, כש-x שווה ל-a, המכנה אפילו שווה 0, הפונקציה לא מוגדרת ב-x שווה ל-a, אבל ככל ש-x מתקרב ל-a, המכנה נעשה מאוד מאוד קטן, ואז 16 חלקי מספר מאוד מאוד קטן יוצא מספר מאוד מאוד גדול. כלומר, המיקום של האסימפטוטה האנכית, נראה אם נצליח לעשות קו ישר פה, הוא כאן. כאשר x שווה ל-a. כלומר, אנחנו אומרים g של x שואף לאינסוף, כאשר x שואף ל-a, או במילים האסימפטוטה אנכית ב-x שווה a. זה הקו של הסימפטוטה האנכית. הקו כאן אמרנו אופקי הוא הקו של הסימפטוטה האופקית, y שווה 0, והאנכית x שווה ל-a. אוקיי, בואו נמשיך. אחת מנקודות החיתוך בין הגרפים של הפונקציות היא הנקודה שבה x שווה ל-a פלוס 2. אז אם זאת הנקודה שבה x שווה ל-a, כאן, בנקודה הזאת, x שווה a ועוד 2. S1 הוא השטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה f של x, על ידי ציר ה-x, ועל ידי הישר x שווה a פלוס 2, השטח המקווקו בציור. כלומר, הנה S1 כאן, אמרנו שמוגבל מלמעלה על ידי f של x, מלמטה על ידי ציר ה-x, ומימין על ידי הישר x שווה a פלוס 2. S2 הוא השטח המוגבל על ידי גרף פונקציה g של x,
הנה S2, מוגבל מלמעלה על ידי G של X, על ידי ציר ה-X מלמטה, ועל ידי הישרים, X שווה A פלוס 2, ו-X שווה A פלוס 3, השטח האפור בציור. כלומר, משמאל הוא תחום על ידי X שווה A פלוס 2, ומימין הוא תחום על ידי X שווה A פלוס 3. כלומר, הרוחב כאן הוא בעצם 1. זה הרווח בין A פלוס 2 ל-A פלוס 3. אוקיי, ועכשיו אחרי כל ההסבר הארוך הזה מגיע סעיף ב'. חשב את היחס S1 חלקי S2. בואו נחשב את S1. S1 הוא למעשה האינטגרל, שווה לאינטגרל, מהנקודה X שווה ל-A, ועד X שווה ל-A פלוס 2, של F של X, של בעצם X פחות A, בריבוע, dx. כלומר, השטח שמתחת לעקומה f של x, ו-f של x זה x מינוס a, בריבוע, זה s1 בין הנקודה a לנקודה a פלוס 2. בואו נפתור את זה. אינטגרל שמשהו בריבוע זה שליש, אותו אינטגרל בחזקת 3. ובגבולות a עד a פלוס 2. אפשר לבדוק, אם אני אקח את x מינוס a בשלישית חלקי 3, זה יהיה, הנגזרת של הביטוי הזה תהיה 3 חלקי 3 זה 1, כפול x מינוס a בחזקת n מינוס 1 כמו בחזקת 2. כלומר, אפשר לראות שאם אני גוזר את הביטוי הזה, אני מגיע חזרה לביטוי x מינוס a בריבוע. עכשיו, מה זה האינטגרל הזה? אז בואו נציב, יש לי פה שליש, x מינוס a, כאשר a שווה, כאשר x שווה ל-a פלוס 2, זה בעצם 2. כלומר, יש פה בעצם 2 בשלישית, 2 בשלישית, פחות x מינוס a, כש-x שווה ל-a, זה 0, פחות 0. 2 בשלישית זה 8, כלומר, זה שווה ל-8 חלקי 3. עכשיו, מה זה s2? S2 שווה בעצם לאינטגרל מ-A ועוד 2 עד A ועוד 3 של G של X, שזה 16, חלקי X מינוס A בריבוע. DX. למה זה שווה האינטגרל הזה? האינטגרל של 1 חלקי משהו בריבוע זה מינוס 1 חלקי אותו דבר. כלומר, יש לי בעצם את הפונקציה מינוס 16 חלקי x מינוס a בגבולות של בין a פלוס 2 חלקי a פלוס 3. אפשר לבדוק, בואו נעשה פה רגע הערה בצד, אם יש לי את הפונקציה x מינוס a בחזקת מינוס 1, שזה בעצם הפונקציה 1 חלקי x מינוס a. מה הנגזרת של הפונקציה הזאת? זה שווה מינוס 1, אוקיי, או בעצם נכתוב את זה ככה, שנייה אחת, זה שווה מינוס 1 כפול x מינוס a בחזקת מינוס 2. כלומר, משהו בחזקת n, זה n, ה-n שלנו זה מינוס 1, כפול אותו דבר בחזקת n מינוס 1, זה מינוס 2. זאת הנגזרת. אז אני רואה, וזה כשלקחתי x מינוס a בחזקת, כבר לקחתי 1 חלקי, לא מינוס 1 חלקי. וזה נתן לי מינוס, כלומר, בקיצור, אם אני אקח את הנגזרת של מינוס 16 חלקי x מינוס a, אני יכול לראות שהנגזרת של זה שווה ל-16 חלקי x מינוס a בריבוע. ואתם רוצים, תבדקו אותי. אוקיי, בוא נחזור לאינטגרל. אז אני אקח פותר. יש לי כאן 16, מינוס 16, כפול, ובוא נציב. 1 חלקי x שווה a פלוס 3, a פלוס 3 מינוס a זה 3, 1 חלקי 3, מינוס 1 חלקי, כאשר x שווה a פלוס 2, a פלוס 2 פחות a זה 2, 1 חלקי 2. זה שווה מינוס 16 כפול, בואו ניקח פה מכנה משותף 6,
שליש זה כמו 2 חלקי 6, וחצי זה כמו 3 חלקי 6. זה מינוס 1 חלקי 6, ויש לי פה עוד פעם מינוס, אז זה מינוס כפול מינוס מתבטל. יש לי למעשה 16 חלקי 6, אוקיי? יש לי כאן, כאן יש לי מינוס שישית. מינוס חלקי מינוס מתבטל, 16 כפול שישית, 16 חלקי 6. אז בואו נראה, S2 זה 16 חלקי 6. S1 זה 8 חלקי 3. בואו נחלק אותם. 8 חלקי 3 חלקי 16 חלקי 6, זה כמו להכפיל בהופכי. 8 חלקי 3 כפול 6 חלקי 16. כאן מצמצם נשאר לי 2. כאן מצמצם נשאר לי 2 למטה. זה שווה 2 חלקי 2, שווה 1. אז התשובה, חשב את היחס, היחס שווה ל-1. עד כאן, להתראות.